נונסטופ גיימינג 24/7. I don't give a damn. למה יש מספרים על המסך, אחי? אלוהים מפיל עלינו נשקים. נראה לי שאלוהים שונא אותנו. תלחמו. אני לוקח את הפטיש של יום העצמאות. אחי, זה רק אני או שיש לך כובע דילדו? כובע מפנק, איך שאומרים? נראה כמו סקווידוויד. סטאר וורס 2. אחי, שאני נותן לך מכה, אתה פשוט נמעך. אני הופך לג'וק. הוא הפך לג'וק. רובה מים. הרבצתי לו בטעות. החמזוז, הוא לקח אותי! החמזוז? החמזמזים? אחי, אני נראה כמו מלך הדילדו המרקד שאף לו אל החלל. ופלים ונס. שאלוהים ייקח! את כל מי שדואג לפסים! מה זה? אחי, אתה נראה כמו קנגרו! אלוהים נתן לי כוחות על. אחי, מה היית בפארק האוסטרלי? אני חצי קנגרו, חצי בן אדם. אם אני אחתוך לך את הבטן, אני נמצא בתוכך תינוק קטן? אבא שלי עשה קצת כיף באוסטרליה ונולדתי. יש פה איזה מין דבר כזה שנראה כמו קרן לייזורית אלקטרומגנטית? אני חושב שזה נר בכלל, אני לא יודע למה אתה מדבר. מה קורה פה, אחי? אחי, הפכת לברביקיו. מה עושים במצב כזה? הם ניסו לחבוט אותך, ניסו לך נר. אלוהים? אלוהים לקח אותי עוד פעם. אלוהים נתן ואלוהים לקח. מה? מה קורה לך, אחי? הצילו! כל המבנה פנים שלהם בכלל בתחת. אוקיי! אלוהים! צילו! איזה דמבלדור! תקשיב, אני רואה את הגב שלי, אני לא רואה כלום. איך אתה עושה את זה? הגוף שלי מסתיר לי את כל המסך. אני לוחץ W, אני הולך אחורה. אחי, הטינה מתקשרת איתנו, אלוהים, זה אשכרה, נראה כמו הטינה מהסרט. אתה נראה כמו מייקל ג'קסון ביום רע, כאילו נולדת ללכת לאחור. אני חושב שמאז 2009 למייקל ג'קסון אין יום שהוא טוב. זה היה יום סולידי, בבית משפחת נונסטופ. שני התינוקות ישבו על הצפה. למה אני נשמע כמו בטמן? הם ראו פורנו סוסים בטלוויזיה, וגם פורנו צבים, כי זה מה שהיה. יור שאל, רון! כן? תוכל בבקשה להביא לי את השלט? לא! למה? כי אלוהים החליט. אם אתה לא נותן לי את השלט, אני עוזב! אתה יודע מה? תעזוב. אתה לא אמרת את זה עכשיו. אני מזמין אותך לדוקרב! אני לא מקבל את ההזמנה. אני מקבל את ההזמנה! יאללה, קח ככה זיקים, תילחם בחרב אל שלי. למה לך יש חרב סטאר וורס ולי יש עזיקים? יאללה, אהורו! מה, מה אתה כחול? מה אתה מנייר? מה אתה טבח? עצור! עברת על חוקי הגלקסיה. פשוט דחפת אותי. אתה לא תתפוס אותי, אני כמו ג'וק, אבל אני תינוק בעצם. אני כמו מוחמד עלי של התינוקות. איך את... מה אתה פאג, אחי? מה קרה לך רגע? אני פשוט ראיתי אותך רץ כמו הפלאש, ואז נקרא במלכודת עכברים. אני הפכתי לשרק. תעלה, תעלה. זה בכלל לא מלכודת ציידים. אני... זה כאילו עלית במדרגת לרגע. הנה מיץ סקווידווידים. אני זורק עליך, שפליך. מה זה, אלוהים? אתה יודע מה? זה הופך אותי ליותר בריא ויותר חזק. אחי, זה הופך אותך לצ'ארלי זארד. הנה, עכשיו תעשה כמו דרקון. יורקה וואקה טקי יוקו. מה, אתה הנזו? תסתכל, אני האקר. אני כמו אלה ב-WWE שעולים לך על החבר, ואז אני אקפוץ עליך ואני אעשה עליך ג'ון סינה. RKO out of nowhere! טוב, רון. אין לי ברירה, אני הולך לנערת המכפלה. נערת המכפלה. זה נערה שהיא עושה כפל וחילוק פצצה. אני יודעת חשבון ואני גם בת. אני אקפיץ אותך למקדונלד זה קרוב. איך מפעילים את האוטו, אין לי רישיון. אנחנו נוסעים כרגע אחי על 40 קמ"ש והאוטו בכלל לא נוסע. וואו, איזה נוף נפלא. איזה נוף מדהים אחי, ממש ימי האמזונס. נוף מהחלומות. היי, תראה, פתאום אנחנו במדגסקר. אני לא מאמין, פתאום אנחנו בחלל אחי. הראשמור, איפה זה בכלל? יואו, איך הגענו לישראל הוותיקה? יואו, אחי, אנחנו במועדון גייז! אחי, יש פה דלק, אתה פשוט מדליק אותי. זה סולם. כן, אבל אני מנסה להגיע לדלק. אחי, אני מנסה לעלות עליו, אבל הוא קצת מסתבך פה. יש! השגתי את הגזולאי. למה החיים שלך יורדים? שמעתי, יש בחוץ מסיבת בריכה מטורפת, גם ציפי שביט בה, אתה מגיע רון? אני בא רק עם סטטיק שם. רק עם סטטיק ובן אל? רק עם... לא, מה אכפת לי מבן אל? רק עם סטטיק שם. ופתאום הגענו ל...
וסטטיק. כפרה עליי. תראה, תראה את הבריכה של שושן, אחי, מה זה? כבר אתה קופץ כל כך. אז יש לך כוחות עם? אני חושב. אתה חלק מהסרט החדש יחידת המתאבדים בקולנוע מהשני לאוגוסט? אתה עושה פה פרסומת? 200 שקל היום. זה כאילו מה שמשלמים לך? אני סאב! מה קורה אם אני שמת לייזר בבריכה? נראה לך הבריכה תתאבד? רגע, רגע, אני שמת... אך, אך, שרפת את עצמי בקלות! איזה מזל שהייתי ליד בריכה, אז חיפיתי את עצמי. פוקימון, צא! פסתי בוגרם! אני ממרים, חללית! החזרים לוקחים אותי. אז כן, מר נשים, זה הפרק שלנו היום, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם, ואל תשכחו לתת סאב לטאקו, יאללה ביי!